מניין, מה זה מניין? צריכים שיהיו כל העשרה במקום אחד להשליח ציבור עמהם. אבל אם מקצתם בחדר זה ומקצתם בחדר אחר אינם מצטרפים, אף על פי שהפתח פתוח ביניהם, אפילו אם הרוב עם הבית הכנסת והמיעוט בעזרה שלפני בית הכנסת אינם נגררים אחר הרוב להצטרף עמהם. ואפילו עומדים על הסקופה בתוך הפתח, אם עומדים מן האגף אל החוץ, זאת אומרת, אם יסגרו את הדלת, הם יהיו מבחוץ, הם נחשבים בחוץ. ואף על פי שאתה הפתח פתוח, מכל מקום נידון כלחוץ. אז הוא סובר, הוא נגד השיטה שסוברת, שאם רואים אחד את השני, כן מצטרפים. בהלכות זימון, אנחנו רואים שיש דבר כזה שמצטרפים. הוא פוסק כמו השיטה שאומרת שצריכים להיות בחדר אחד. יש קצת בעיות, טוב, פה זה לא היה נוגע, אבל בישיבה, כשהיינו קודם בסנדריה, כשהישיבה הייתה בסנדריה, היה חדר בתוך חדר. וחלק היו, בתוך בית המדרש היה חדר קטן, ששם היה ספרייה בתוך בית המדרש. אז אומר לא להיות. יש אפשר להגיד שהוא מתכוון אם לא רואים אחד את השני, אבל הוא לא מזכיר את זה. כיוון שהוא לא מזכיר שאם רואים זה כן מצטרף, משמע ממנו שאפילו רואים אחד את השני זה לא מצטרף. אבל אחרים טוענים, יש נדמה לי זה הרשב"א אומר שאם רואים אחד את השני זה כן מצטרף. הוא מדבר בכלל, צריך להיות באותו חדר הכל. אז גם פה זה קצת בעיה אם נמצאים מאחורי הקיר בבית המדרש, שנמצאים בכניסה לישיבה. לא לעמוד שם, אלא להיכנס בתוך האולם. זה נוגע לנו. כל שכן לא להיות בחדר אוכל. חדר אוכל זה ממש יש דלת שמפרידה. אם יש חלק בחדר אוכל וחלק בבית המדרש, זה לא מצטרף. ולא רק זה, אלא אפילו מי שנמצא בכניסה, זה גם כן, זה נקרא, יש הרי קיר שמפריד. השאלה, אם אדם נמצא אחרי, יש לנו הרי קיר בתוך בית המדרש של הספרים, אבל שם לא רואים אותו, אז זה שאלה אם נקרא בתוך בית המדרש. מי שעומד מאחורי הספרים בבית המדרש, יכול להיות שזה גם כן לא מצטרף, כי זה כאילו הרוב, קיר שחוצה את רוב בית המדרש, לכאורה, זה חותך אותה בית המדרש לשתיים. אז זה מה שאומר, צריכים להיות כולם בבית המדרש, לא לעמוד מאחורי הספרים, לא, וכל שכן לא לעמוד בחדר אוכל. אף על פי שזה פתוח לבית המדרש, לא לעמוד שם. לפי דבריו, משמע שככה נראה, בדבריו הוא לא חילק אם רואים אחד את אותם או לא רואים. הוא חושש לשיטה, הוא סובר, הוא פוסק אבל, כמו השיטה שסוברת שעם כל רשות חוצצת, זה מפריד בין המניין. אבל אם כבר היו כאן עשרה, אומרים קדישות ברכות קדושה, אז כל השומע כולם יכול לענות עמהם. אפילו כמה בתים מפסיקים ביניהם, כי אפילו מקיצה של ברזל אינה מפסיקת בין ישראל אבים ושמיים, בלבד שלא תהיה שם צורה או עבודת כוכבים. עכשיו השאלה גם, עוד שאלה חשובה, יש כבר מניין בבית המדרש פה, יש כאלה שמתפללים מנחה בחוץ, בכניסה. יש מניין בפנים ומתפללים שם. זה, פה כתוב רק לענות אמן, אבל אם שזה יצטרף להיקרא תפילה בציבור, משמע ממנו שזה לא נקרא תפילה בציבור. לכן תיזהרו לא להתפלל בכניסה לבית המדרש, שזה מאחורי הקיר. יש שם מחיצה שסוגרת לכאורה את השתי רשויות, זו רשות אחת של בית המדרש ורשות שנייה הכניסה הזאת. עכשיו השאלה, פה מדבר שאם יש תפילה ושומעים את זה ברחוק, צריכים לענות אמן. אז הוא שואל אם אדם שומע ברדיו, שידור ישיר. אם בשידור ישיר, אם עונים אמן או לא. הוא,
פשוט מנחת אלעזר אומר שאפשר לענות, שכן אני מאמין. לצאת ידי חובה, אי אפשר לצאת ידי חובה על ידי טלפון, אם כי ראיתי שעושים אחרת. בבית החולים הדסה שהייתי שם, אני לא יודע היום, אבל לפני 30 שנה, שאימי זכרונו לברכה הייתה שם מאושפזת, היו עושים הבדלה באינטרקום. אינטרקום זה חשמל. זה לא כל שאתה שומע. גם ברדיו יש קצת בעיה. אם אתה מדבר ברדיו, יש הבדל של כמה סקונדות. לא תמיד, זה לא בדיוק דירקט, אותו אקזקלי. אני יודע שכשדיברתי ברדיו ושמעתי, אני דיברתי ברדיו ושמעתי את הרדיו, אז היה תמיד הפסק של זמן. אני שמעתי את עצמי יותר מאוחר. זה לא בדיוק אותו דבר. על כל פנים, הוא כותב, רשות מלכת אלעזר אומר שטלפון צריכים להגיד אמן. אף על פי שיש, אפילו יש לכלוך בדרך, אבל זה לא מפריע. כי הקול לא עובר דרך הלכלוך. אתה לא שומע את זה, את הקול. אם אין טלפון, אתה לא שומע. אין, זאת אומרת, אם אין רדיו, אין טלפון, אז מה שגלים באוויר, הוא רוצה להגיד שאם יש לכלוך בדרך, זה לא, לפי דעתו זה לא מפריע. זה לא כל כך פשוט, כי הרי גלים עוברים מעל הוא אומר, כיוון שרוצה להגיד ככה, הכל נפסק ולא נשמע. זאת אומרת, הוא אומר, אפילו שהגליה עוברים שם, אבל לא שומעים אותם, לכן זה לא נקרא שזה חותך את הדיבור. אז הוא רוצה להגיד טלפון בטח, כי זה בקווים. הייתי אומר אולי שיש הבדל בין רדיו לטלפון. טלפון זה באמת לא, זה כבד. אז אתה שומע את הדבר ישר, והלכלוך לא מפריע, כי זה לא מגיע לזה. אבל רדיו אני לא יודע, כי הרדיו עובר מעל מקומות מלוכלכים. יכול להיות שזה, אם אתה יודע שעבר במקומות מלוכלכים, זה אולי לא בסדר. לענות אמן. בואו נראה כאן משהו עוד פעם הוא רוצה לומר. זה נוגע בית הכנסת, אני יודע, בפורים, שזה יום חול, יש בית הכנסת גדול, ולא שומעים טוב את הקורא. אז מה הם עושים? שמים רמקול. זו בעיה גדולה מאוד. הרב עובדיה רוצה להגיד שאם שומעים רק הרדיו, רק הרמקול מחזק, מותר. אני לא יודע אם אפשר לסמוך על זה. הרב שלמה זלמן אומר נגד, לא להשתמש ברמקול. אז זה בעיה קצת, מה עושים בבית הכנסת גדול? איך לשמוע את המגילה? הגיליון השעס רוצה לומר, טלפון זה נקרא לשמוע. ושכן בשביל מיכת אלעזר ויש בני מרים. אבל הוא רוצה לטעון, זה לא נכון, כי זה לא, אתה לא שומע את האדם, אתה שומע את החשמל. גלי הקול הם הופכים את הופכים להיות גלי חשמל, והם מקים על ה, אני לא יודע איך זה בדיוק, על הטרנזיסטורים שם, או מה שזה קורה. אתה שומע את הטרנזיסטור ולא את האדם. גלי כל האדם הופכים גלי חשמל, וזה הופכים אחר כך. המכשיר קולט את הקול דומה לתקליט של גרמפון, שהשומע ממנו רק תקליט שומע ולא כל אדם. אז הוא רוצה לומר, אין, לא יוצא שום מצווה, זה גם שום זמן טוען גם כן. הוא רוצה לטעון נגד זה, שלא לענות אמן, ולא לשמוע מגילה דרך הרדיו. זה בעיה גדולה, יש אנשים שאין להם מגילות כשרות. אז אתה רוצה להציל את העולם, אתה הולך לרדיו, קורא במגילה כשרה ואומר, כל העולם, אין לכם מגילה, תפתחו את הרדיו, תשמעו. זה לא עוזר. אבל אני בכל זאת אומר, אם אדם אין לו מגילה ולא יהיה לו מגילה, לפחות שישמע את זה, אבל לא יגיד ברכה, ברכה לא יכול להגיד. אז ישמע ברדיו את המגילה. יש תחנות רדיו שקוראים את המגילה בפורים. ממש קוראים את המגילה בפורים.
השאלה אם זה שווה משהו. לפחות כתוב בשולחן ערוך, לא בטור כתוב בעיקר, לא בטור כתוב שם, שאם אין לך מגילה, תקראה בחומש. אני חושב שזה לא יותר גרוע מחומש. אבל זה גם לא נכון. חומש אתה שומע בן אדם קורא, פה אתה לא שומע בן אדם. אבל זה רק מזכיר את הנס, אז אתה אומר, יכול להיות שחומש יותר טוב מאשר הרדיו. אבל אם אין אדם לא חומש ולא, ולא קריאת ולא מגילה, אולי יותר טוב בכל זאת לשמוע, יש שני הדברים, נקרא אחר כך בחומש, וישמע במגילה, כי יש מי שסובר שזה בכל זאת נקרא, אני אגיד לכם מה הבעיה שלי. אתם יודעים למשל, אם אני מדבר פה ומישהו נמצא מאחורי הדלת, מה הוא שומע? אתם יודעים מה הוא שומע? לא אותי. אני דופק, הקול שלי דופק את הדלת והדלת דופק את האוויר שם. ממילא אני לא הבנתי מה הרוויחו. הם טוענים ככה שזה חשמל ולא בן אדם. אני גם כשאני מדבר מאחורי הדלת, יש מישהו ששומע את המגילה, יצא ידי חובה כתוב בהלכה. אם הוא שמע אותי, יצא. הרי הוא לא שומע אותי, הוא שומע את הדלת. אתם יודעים איך שהקול עובד? איך הקול מגיע לאוזניים שלכם? אני מדבר, אז מכה על האוויר, אוויר, אוויר, מכה, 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 עד שמגיע לאוזן, נכון? אתם יודעים שזה פועל. לכן אם אין אוויר, הקול לא יישמע. מקום שאין אוויר, אין קולות. אני באמת לא יודע איך המלאכים, שירת המלאכים נשמעת, האוזניים של חיילים שסנחריב ששמעו את שירת המלאכים, אני לא יודע איך זה יכול להיות. זה בלי אוויר, שם זה דבר רוחני ניסי, אז זה לא קושייה. לי אוויר אין קולות. מה זה קול? הקול מכה על האוויר, והאוויר מכה את האוויר, והאוויר, או שאפילו שאני מדבר, אז השולחן, או הקירות, זה הכל מכה אחד את השני וזה מביא את הקולות אל האוזניים שלנו. כל שכן שאתה כבר מאחורי קיר, מי מדבר שם? האוויר שרועד בגלל הריברבטיה של, של הקיר עושה הדהוד ריברציה של אחר כך, אז לכן אני לא יודע, החזון איש אומרים שאמר שכן יוצאים. לכן אני אומר שמי שאין לו מגילה, ישמע לפחות את הקריאת המגילה ברדיו. בגלל החזון איש. החזון איש רצה לטעון שכן יוצאים ידי חובה ברדיו. משהו כזה, כמו טלפון. אני יודע שיש כאלה שאומרים שאם הבדלה, אין לך כוס יין, ומי שעושה הבדלה, שיעשה לפחות בטלפון, תשמע את ההבדלה שלו. כמו שבבית חולים שראיתי בהדסה, שעשו באינטרקום, הוא עשה הבדלה לכל הבית חולים באינטרקום, פתחו את האינטרקום וכל המחלקות של החולים שמעו את ההבדלה באינטרקום. זה חשמל, זה לא כלום. לא. כנראה, סמכו כנראה על השיטה הזאת שסובר שזה כן משהו, כי יש פה הרבה אחרונים שאומרים שטלפון זה גם כן, אני מאמן, שזה גם כן כאילו שמעתי בן אדם. גם החזון איש ככה, שידוע לי שסבר. טוב, אז זה מה שאנחנו היינו צריכים פה לדבר, כי זה חשוב מאוד. אדם שאין לו יין להבדלה, אדם שאין לו מגילה, זה ודאי שגרמפון זה כלום. פטיפון או טייפ זה כלום, כי צריך להיות ישר. זה כן, רדיו שאתה מדבר ישירות או טלפון יש מה לדבר, אבל אם זה טייפ זה כלום, או דיסק, זה שום דבר לא. זה קורה בן אדם. לכן צריך לדעת, אם כשמשמיעים ברדיו את המגילה, צריך לדעת שבאמת בן אדם בא לשם. אם אתה רוצה לפחות את זה לעשות, לשמוע ברדיו, אם אין לך מגילה, אז צריך לברר אם זה רק דיסק או בן אדם עומד וקורא בתחנה. אז יש מקום לומר שזה. מה שרבני אמר, לא הבנתי את זה, איך זה יכול להיות. הוא אומר, אם זה רק לחזק את הקול של החזן, אפשר להשתמש ברמקול. לא הבנתי את העובדה הטכנית, איך זה יוצא. אני לא הייתי משתמש בזה, אבל זה לא פשוט. בתי כנסת גדולים, לא,
בפורים יש באים גם נשים לשמוע, ובעזרת נשים קשה לשמוע כל מילה ומילה, ולכן הרבה יותר טוב היה אם אפשר היה להפעיל רמקול, כי אז אפשר לשמוע בעזרת נשים גם כן טוב את המגילה. זו בעיה גדולה, לכן יש נשים שלא באות לבית הכנסת וקוראים להם בבית בגלל זה. כי רמקול אנחנו לא משתמשים. ובעזרת נשים לא תמיד שומעים. לא שומעים כל מילה. הרבה פעמים, בית הכנסת גדול, עם עזרת נשים בסוף, לא שומעים כל מילה. אז הם לא יעשים ידי חובה, הם צריכים לשמוע עוד הפעם את המגילה בבית עם הבעל. סעיף A. צריך להיזהר מאוד לשמוע קדיש ולענות אחריו בכוונה. וכל שכן, ואמן יהי שמי רבה. מה זה אמן? מה זה פירוש אמן? אני מאמין שזה כך. או יותר מזה, זה לא רק אני מאמין שזה כך, אלא אני רוצה שזה יהיה כך. זאת אומרת, יהי שמו הגדול, יהי שמי רבה, מבורך לעולם ועולמי, אשצר וכוון היטב, שכל העונה אמן יהי שמי רבה בכל כוחו וכוונתו, קוראים לו גזר דינו של 70 שנה, ויש לענות אותו בקול רם, שבכל זה שובר כל המקטרגים ומבטל כל גזירות קשות. מכל מקום לא ייתן קולות גדולים שלא יתלצו עליו בני אדם ויגרום להם חטא. וזה ראיתי אנשים, זה לצערי הרב, טוב זה דבר ברוך השם לא הרבה, אבל ראיתי בן אדם שהוא צועק, הוא סובל. הוא גרוש ואין לו פרנסה, אז הוא חושב שבזה הוא יתקן את עצמו. כבר 13-14 שנים צועק, צועק, זה לא עוזר, כי זה לא נכון, זה לא זה הכוונה של התורה. הכוונה של התורה בכוונה ולא אומר, לא ייתן קולות גדולים, שלא יתלצו עליו בני אדם ויגרום להם חטא. אומרים יש מי רבה אם תיבה תתברך, זה שיטה חסידית, אנחנו לא אומרים כך, אנחנו אומרים עד יתברך, ומי יתברך שצריך להקשיב לחזן. אחר כך ישמע מן השלח, סיבור יאמר אמן, אנחנו אומרים רק יש מי רבה מורך לעולם מהומיה, בלי יתברך. זה מה שהוא אומר, יתברך זה חסידים. נוסח ספרד אומרים גם את היתברך, נוסח אשכנז לא אומרים יתברך. עכשיו, מה אם לעמוד? הספרדים בדרך כלל יושבים בקדיש, לא קמים. אשכנזים, בני תורה, בדרך כלל כן עומדים בקדיש. כשהם יושבים ואומרים קדיש, אז הם קמים. זה לא פשוט, אז זה מה שהוא אומר כאן. יש אומרים שאין צריכים לעמוד בקדיש. שלא צריך, אפשר לשאול לשבת, וככה נגיד הספרדים בדרך כלל. אך כל קדיש שתפסו בעמידה, כגון אחר הלל, שהוא בין כך כבר עומד, אז צריך לשאר לעמוד, יש לעמוד עוד בו. עד לאחר אמן יהיה שמי רבה. ויש אומרים שיש לנו תמיד לקדיש ולשאר דבר שבקדושה. ויש ללמוד בקו החומר מעגלון מלך מואב. יכתיב, ואהוד בא אליו ואמר לו דבר, ויאמר אהוד דבר אלוקים לי אליך, אז עגלון מלך מואב עמד מעל הכיסא. ומה עגלון מלך מואב? שהיה עובד כוכבים קם לדבר השם, כבודו של דבר השם, כל שכנחת עמו וכן ישלח מיד, הוא סובר, שצריך לעמוד. ולכן אשכנזים בדרך כלל, בני התורה, כשאומרים קדיש, עומדים בקדיש. הספרדים בדרך כלל, ששמתי לב, הם לא עומדים, אנחנו כן עומדים, ויש כאלה, ולשם, שמוזם לנהבה, היה נוהג, מישהו שעיד, הסתכל על, היה נוהג כמו שכתוב פה, אם קדיש התפסו בעמידה, היה עומד, קדיש שתפס אותו בישיבה, היה נשאר לשבת. ככה ראיתי באיזה ספר שהוא כותב, יש כל מיני דברים שהוא שם לב, מה שהקו אחריו של המזל מנהר בה, אז כל מה שהוא עשה הוא רשם לעצמו. וככה זכרו לי, אולי אם אני לא טועה, אז ככה זכרו לי שהוא עשה, יוסי, כמו על הפשרה הזאת. כל כדי שתפסו בעמידה, עומדים. טוב, אם אין תשעה שומעים לשני הציבור, לא יאמר כל קדיש. לא. אם אין תשעה שומעים לשני הציבור, לא יאמר כלל קדיש. רגע,
זה לא פשוט. הוא עצמו סותר את עצמו קצת. אם אין תשעה שמים לשליח ציבור חזרת השעץ, אז כתוב כמעט שזה ברכה לבטלה. צריך לחכות שיהיה תשע שעונים בחזרת השעץ ב-18. אבל קדיש, כעשו דבר, כל דבר שבקדושה אין אומרים פרות בעשרה, דיינו, אחד אומר ותשעה שמים. מכל מקום, אם אחד מעשרה מתפלל תפילת 18, אף הפי שלא יכול לענות אם מצטרף, ועדין לשניים, שלוש, ארבע, כל שנשאר רוב שעונים, אין עניות מעכב, אבל אם אחד מהם ישן, צריך להקיצו, כי ישן אינו מצטרף לעשרה. אז זה מה שהוא פוסק, להלכה. אם אחד מעשרה מתפלל, כתב בשו"ת חזקיה לוי, ואם השישי לא יתפלל 18 ביחד עמהם, יכולים גם כן לצרפו, אם ימתינו עליו עד שיתחיל ויסיים את התפילה, ושגם הם לא גמרו את תפילתם אשר דברי שרוצה. זאת אומרת, אם חמישה יתפללו 18, ובא אחד ומצטרף אליהם, אומר זה, יש כאן רוב מניין ואפשר לעשות כאן תפילה בציבור. זאת אומרת, אפילו הם ימתינו לו אחרי התפילה שלהם, בגלל שהם עוד לא אמרו השבוע לציון. מצאתי גם פשוט מהרשם, שאם השישי עומד בקריאת שמע, לא מצטרף עליהם. צריך שיתפללו שישה ביחד. אבל אם היושר אומר לו, אף אגב שלכתחילה צריך שכל השם מתפללים ביחד, יש מקומות, שכשמגיע חזן לפני צור ישראל, הוא מסתכל אם יש תשעה שיקומו ויתפללו 18, אז הוא ממתין עד שיגיעו כולם ל-18. זה הכי טוב מה שהוא עושה, כן. אבל בדיעבד, שלא יתפלל אם הם מותר לומר כל ה-18 כדי לומר קדושה, שכן כתב בשולחן ערוך הרב, ועוד כתב שם עם יושר, שגם הם ששם מתפללים, ועוד יש לו שעה לתשלום התפילה ויתפללו 18 ותשעה, מותר לקרוא אחד משהו כדי לחזור 18 לומר קדושה. היו רק תשעה, כן. היו שישה שהתפללו, ולא היה מניין. היה רק תשעה אנשים, שלושה עוד באמצע 18. זאת אומרת, שישה מתפללים ועוד שלושה שכבר התפללו קודם, רק הם מצטרפים כדי להשלים מניין. אז הוא אומר, אפשר להביא עשירי, וככה נוהגים. זה חשוב, העניין הזה, הרבה פעמים ככה זה, כשבחזרת השעץ, יש בחזרת השעץ, צריך להיות עונים, ועדיין, יש כאלה שמעריכים בתפילה, אז קוראים אחד מבחוץ, בוא תיכנס ותענה, אז הוא אומר שאפשר, ומותר לעשות את זה. אם יתפללו שישה וגמרו את השישה, ועכשיו חסר אחד שיענה אמן, שיהיה תשע עונים, אפשר לקרוא לאחד מבחוץ. לאחר שאמר שליח ציבור חצי קדיש, אחי השתבח, אומר בקול רם, ברכו את השם וברך. והציבור עונים ברוך השם וברך לעולם ועד. השליח ציבור חוזר ואומר גם כן ברוך השם וברך לעולם ועד. שלא יוצא את עצמו מן הכלל, שאומר להם ברכו והוא לא יברך. יש נוהגים לענות אחרי השליח ציבור, אמן, אחרי שהוא חוזר ואומר, אבל השליח ציבור לא יענה אחר אמירת הקהל. אם השליח ציבור מריר בניגון ברכו, אומרים יתברך, היום לא אומרים את זה בכלל. ואין למורה למשל שמנגן, אבל כשבא תבואות להם הוא כלום, אלא ישמעו מה שהוא אומר. אין היום את זה, זה בסידורים הישנים, יש ליד הברכו. תפילה של יתברך, היום הוציאו את זה מהסידורים כי לא נוהגים יותר לעשות את זה. פעם היו אומרים את זה כשהוא מנגן, היום לא עושים את זה, הורידו את זה בכלל בסידורים. אף על פי שלא שמע מן השליח הציבור שמע ברכו, אלא שמע שהציבור עונים ואומרים, יכולנו גם לענות עם היום. השומע ברכו, שהציבור אומר ברוך השם וברך, כן. הקדושה שביוצר אור יש להיעדר לאמורה בציבור, אם אי אפשר, אז זה יכול להגיד ביחידות. יש בזה מחלוקת ואנחנו נוהגים שאפילו
אם אדם מתפלל בבית, אז אומר את כל יוצר אור. לא כמו הגאונים שסברו שמדלג על זה. הם אומרים קדוש קדוש וברוך כבוד, לא להגיד. אנחנו אומרים שזה רק סיפור דברים ולכן מותר להגיד את זה.